בוקר יום ראשון בדלת, 6:30 על השעון ממהרת, בוא תרוצי לא תספיקי לרכבת, כל הזמן מאחרת. בתחנת בן גוריון יורדת, שולחת מזוודות והיא שואלת, עשה ליד חלום כן הדיילת, איזה חום אני מותשת, רצה להחתים דרכון ויאללה לשיגעון. ראיתי אותך במטוס, נפגשנו בשער 3, תגידי זוכרת אמרתי לך בואי, רקדנו בכוס המוי. ראיתי אותך במטוס, נפגשנו בשער 3, תגידי זוכרת אמרתי לך בואי, רקדנו בכוס המוי. בכוס המוי, כוס המוי. מתארגנת, עוד 60 דקות איתי את נפגשת, עושה הכל להיות מתוקתקת, כל הזמן מאחרת. צועקות החברות היא מתעכבת, הטוקטוק מחכה יאללה לרדת, 20 שניות הגעתי כן המפקדת, כל הזמן מתבלבלת, אין פה בכלל היגיון, אני פה בשיגעון. ראיתי אותך במטוס, נפגשנו בשער 3, תגידי זוכרת אמרתי לך בואי, רקדנו בכוס המוי. ראיתי אותך במטוס, נפגשנו בשער 3, תגידי זוכרת אמרתי לך בואי, רקדנו בכוס המוי. בכוס המוי. ראיתי אותך במטוס, נפגשנו בשער 3, תגידי זוכרת אמרתי לך בואי, רקדנו בכוס המוי. ראיתי אותך במטוס, נפגשנו בשער 3, תגידי זוכרת אמרתי לך בואי, רקדנו בכוס המוי. בכוס המוי.